רסיסים, ריקוד מעגל, שלי יובל טבשי ביחד עם מיכאל ברזילאי. אנחנו מתחילים על קו המעגל ברגל ימין, עלייה, על ימין, שמאל ימין, שמאל ימין, שמאל. משקל ימינה, סיבוב שמאלה על רגל ימין, צעדה תימנית בשמאל, סיבוב ימין בשלושה צעדים על הקו, שמאל ימין, שמאל על הקו, פנים אל המרכז, צעדה תימנית בימין, צעדה תימנית בשמאל, חוזר חלילה, עלייה, 3, 4, 5, 6, 7. משקל, סיבוב, שמאל ימין, שמאל. סיבוב, 2, 3. שמאל ימין, שמאל על הקו, צעדה תימנית, צעדה תימנית. פנים לימינה, חלק שני שיחזור רק פעם אחת, ימין, שמאל ימין, שמאל ימין, שמאל, פנייה למרכז. פנימה בימין, שמאל ימין, תוך כדי הנפת הידיים, החוצה בשמאל, 2, 3. פנים למרכז, משקל, משקל, ציר, כתף שמאל למרכז, שמאל ימין, שמאל לאחור, פותחים את רגל ימין, משקל שמאלה, ואז מהר בספירות כפולות, אחת לאחור, אחד לפנים. זה היה החלק השני, הוא חוזר רק פעם אחת. נעשה אותו ביחד טיפה יותר מהר. ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, פנייה. אחת, שתיים, שלוש, שמאל, ימין, שמאל, משקל, משקל, ציר, שמאל, ימין, שמאל, לפתוח, ואחת לאחור, אחד לפנים. פה אנחנו מוכנים לפזמון, רסיסים, פנים למרכז, משקל, משקל עלייה. שמאל ימין שמאל בלי ידיים, ימין שמאל ימין עם ידיים, שמאל ימין שמאל, סיבוב בשלושה צעדים על הקו, שמאל ימין שמאל. סיימנו, פנים ימינה, כתף שמאל למרכז המעגל, עושים את אותו קטע בדיוק. משקל משקל, עלייה לימין, שמאל ימין שמאל בלי ידיים, אחת שתיים ו, אחת שתיים ו, סיבוב על הקו. שמאל ימין, שמאל פנייה שוב למרכז המעגל, לעשות את הקטע האחרון שגם יחזור סך הכל פעם אחת ברגל ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, פתח, סכל לאחור בימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין פנויה, ממשיכים את הריקוד פעם נוספת על רגל ימין. אנחנו רוקדים את הריקוד פעמיים, ואז יש לנו עצירה בצורה הבאה. סיימנו את הריקוד. שמאל ימין, שמאל ימין, שמאל ימין, שמאל, פותחים את ימין, מחכים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע ספירות, ואז הפזמון מתחיל כהפתעה פעם נוספת בצורה הבאה, בעצם בצורה רגילה. ימין, שמאל ימין, שמאל ימין, שמאל, ימין, שמאל ימין, שמאל ימין, שמאל, סיבוב, שתיים, שלוש, שמאל ימין, שמאל, משקל, שוב, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, ו, אחת, שתיים, ו, סיבוב על הקו, שמאל נכנסים פנימה, אחת, שתיים, אחת, שתיים, ו, אחת, שתיים, אחת, שתיים, ולסיום, אנחנו עושים משקל ימינה, העברת משקל לימין, מעלים לאט לאט יד ימין למעלה. זה כל הריקוד, תודה רבה. רסיסים. A dance by two of us, Michael Barzelay and Yuval Tabashi. The singer is Raviv Kaner. We start on the right, on the line. Up on the right, mime, behind and front. Sway and turn to the left, Yemenite left. Now we turn to the right, turn to three. Go three on the line and two Yemenites. And this is the whole first part, it goes twice. Second part, we go on the line counting three with your right. One, two, three, left, two, three. Now we face the center, we go inside and raise our hand. One, two, three, back, two, three. We have Yemenite and pivot and going to the back on the line. Yemenite pivot, going to the back facing the line. And now we have our right foot and leg, our right foot and hand, sorry. We go to the right and face outside with two slow counts. One, two, step behind, step forward. We end facing the center. We will show the whole second part together. One, two, three. Left, two, three. Inside, up, back and Yemenai. Go back on the line. Sway with your right. One, two, one, two, three, four. Now we are facing the center and we are in the chorus. Sway, sway and up on your right with the hands, resisim. Sway, sway, up, behind and up on your left.
up on your right with your hands, back and front, turn. One, two, three, and go three on the line. Now right shoulder outside, we're doing the same thing, sway, sway up. Sway, sway up. Back on the left. On the right, up with your hands, Yemenite, turn on the line, and three steps, and that's it. The last part, we go inside, like in the dance called Nedarai, we have cross, cross. One, two, three steps in, back, two, three steps out. Open, cross, low, behind and front. Open, cross, low, behind and front. And all the dance starts from the beginning. In the second time we do the dance, we finish like this. We have open, cross, back and front. Open, cross, back and front. And then we stop like this. We wait for about four counts. And then we have a recurring chorus. Okay, this is the chaser. We have sway, sway, up. Back and up with your hands behind and front and turn on the line. And same thing with your right outside. Sway, sway up. Inside with your hand. Turn on the line and go three steps. Now the ending of the dance, we go inside like before. Three steps. And now instead of the open cross Yemenite, we just send our right foot and hand outside. And raise it. This is the end of the dance. Resisim. לקבל ולתת מה שיש להחזיק בידיים כל יום שעובר תמיד הוא ככה ממהר אני איש מאחר רק בלילות עולים קולות שאלות עבודות מחפשות תשובה מה שעוד לא בא רסיסים למה זיכרונות נמסים? כמה שאני לא כיסיתי זה נכנס לי בתריסים אין על מי לשים את הראש גם אם לא שברתי שילמתי לך תמצא על מי לכעוס שמיים איך אפשר לנשום הכל תקוע במקום אבל עוד לא הפסקתי לחלום אז קפצתי למים כי צריך לשחות במים לא רואים מעות במים ישקעו חולות שזוכרים רק בלילות עולים קולות שאלות עבודות מחפשות תשובה בקרוב